גייז, מה קורה? בשנה טובה לכולם. היום אני הולכת לעשות לכם מדריך איפור ללוק שעליי, שזה לוק שמאוד מאוד מאוד כזה ראש השנה בשבילי. למה בשבילי? כי אצלי בקנדה תמיד ראש השנה היה כזה מעבר חד של מזג האוויר, וממש הרגשנו את הסתיו מתקרב, ובשבילי זה תמיד היה התקופה שהייתי מעבירה את האיפור שלי לאיפור סתווי. אז זה הלוק שאני הולכת להיות איתו היום בערב, בערב חג שלי, אז חשבתי שאני אראה לכם ואני אלמד אתכם איך אני עושה את זה. אבל שימו לב, בסרטון היום אני הולכת להפתיע אתכם מאוד, מאוד. אני הולכת לספר לכם משהו בסרטון הזה שאני מבטיחה לכם, אתם הולכים להישאר עם פה פתוח ואתם הולכים לעשות כזה, Oh my God. אז כשסיימתם לראות את הסרטון, אל תשכחו להשאיר לי תגובה ולספר לי אם באמת הייתם מופתעים. אם אתם רוצים לראות בדיוק איך עשיתי את הלוק הזה, פשוט תמשיכו לצפות. אז אני מתחילה היום כמובן עם פריימר, ואני משתמשת בפריימר הזה של בקה, שהוא נותן לי גלו מדהים לפנים. ולמה? כי בואו, הנה עכשיו אתם הולכים להיות מופתעים מאוד. אני לא שמה מייקאפ יותר, הפסקתי לשים מייקאפ. אני בגדול משתמשת בקונטור הזה של שרלוט טילברי, כדי לעצב את הפנים שלי, אבל משהו שאני שמה לב בזמן האחרון, כנראה מאז שהאור שלי קצת הזדקן או התבגר, אני פחות אוהבת לשים על עצמי טונות של מייקאפ. אני כבר לא אוהבת את המראה של השפקטל, זה עובד לי כשאני בצילומים או דברים כאלה, אבל ביום יום, או לחגים, או אפילו לחתונות, או אפילו, אתם לא מאמינים, אפילו שהייתי בטלוויזיה אצל פאולה ולאון, פשוט דילגתי על מייקאפ. ואני משתמשת בקונטור ודברים נוזלים כאלה כדי לחמם ולפסל את הפנים, ואני משתמשת בקונסילרים. אבל אני לא אוהבת יותר לשכפל את הפנים שלי. אני גם חושבת שחלק מאוד גדול מהתהליך הזה, זה שפשוט המצב האור שלי השתפר ממש ממש ממש, וזה עוד יותר מחזק את מה שאני אומרת שנים, שאם פשוט נשים דגש על טיפוח נכון ואנחנו נביא את האור שלנו לאן שאנחנו רוצים, אנחנו לא צריכים לשים טונות של מייקאפ. אגב, המברשת שאני משתמשת פה היום זה הדואו בלנזט, ומברשת נהדרת בשביל כל מיני טשטושים קטנים, אני מתה על זה לטשטוש של הקונטור של האף, לקונסילר, לכל מיני דברים כאלה. אתם יכולים לראות שאני משתמשת בקונסילר הזה של טארט, הוא השייפ טייפ, אבל ממש מעט מהגוון הצהוב הזה, רק איפה שיש לי את הכחלחלות מתחת לעיניים, ואני משתמשת שוב באותה מברשת, ואני שם את זה רק כאן כדי באמת לתקן גוון. גם, אני לא רוצה לשים טונות של שכבות ושל שפחתל שלא ידגיש לי את הקמטוטים. אני מתה על הקונסילר הזה, זה הקריסלס קונסילר של טארט, הוא ממש ממש מכסה, אבל הוא באמת לא עושה את הפסים ואת הקמטוטים, אז הוא מעולה אם אתם כאילו כמוני בגיל ואתם רוצים משהו שלא מדגיש קמטוטים. אני משתמשת במברשת The Baby Bye Bye, בתפיחות, ואני ממש בונה את הכיסוי איפה שאני רוצה, ואתם יכולים לראות שאני משתמשת בזה וממזגת את זה לתוך הקונטור שעשיתי, ואני שמה ממש מעט, וככה אני באמת מדלגת על כל השלב של המייקאפ. זה נראה הרבה יותר טוב, הרבה יותר טבעי על האור שלנו, וכמו שאמרתי, לא מדגיש את הקמטוטים. שימו לב שיש עכשיו גם מבצע לחגים באתר שלי, אז 20% על כל האתר, אז אם מעניין אתכם משהו מהמוצרים שאני מראה, או המברשות, שתדעו שכרגע יש מבצעים לחג 20%, AWB מייקאפ, אני אשאר למטה קישור כמובן. נעבור לגבות, ואני משתמשת בדיפ בראו של אנסטסיה, בגוון טופ, ומכתבת את הגבות שלי. משתמשת כאן במברשת The Perfect Angle, מברשת נהדרת, מושלמת, בשביל בדיוק דברים כאלו. אחרי שהצבתי את הגבות כמו שאני אוהבת, אני מקבעת אותם עם ג'ל שקוף. הנה הפיינט פוט של מק, שהרבה שאלו אותי אם הפסקתי להשתמש בהם, ממש לא, זה עדיין הבסיס האהוב עליי. פיינטרלי, ופה השתמשתי בגוון Soft Ochre. זה בסיס קרמי שפשוט מעולה על האפף. אני משתמשת פה במברשת The Sharpened Pencil, והגוון ליט מהפלטה שלי The Game Changer, כדי לעשות הערה. ואז אני לוקחת את הגוון הכתום המטורף הזה, משגע מתוך הפלטה, ואני משתמשת קודם כל עם האצבע כדי להניח כמה שיותר פיגמנט, ואז עם המברשת, זה ה-finally faux, אני בעצם מחדדת ומכתבת את הצורה של העין שאני רוצה. אז זה משהו שכל אחת צריכה לעשות בהתאם למבנה העין שלה. אצלי זה הכי מחמיא לקחת את זה מעט עגול, אבל בזוויות לתת לזה משיכה כלפי מעלה.
זה נותן לי ליפט שאני מאוד מאוד אוהבת. אז כמו שאתם שמים לב, אני אוהבת קודם עם האצבע לקבל כמה שיותר פיגמנט ועוצמה של צבע, ואז עם המברשת לחדד ולטשטש. אני לוקחת את הקריס וויז, המברשת שמיועדת לשקע, עם טיפה של גוון מט ורדרד כדי לטשטש. ועם אותו גוון על the sharpened pencil, אני בעצם מחדדת את קו הריסים התחתון, ועושה הדגשה לכל העין שלי. אני חושבת שזה סוגר את הלוק והופך את זה להרבה יותר מחמיא. אני משלבת פה את שני הגוונים ופשוט כזה מטשטשת את זה שוב עם הדואו בלנזט. המברשת הזו באמת הכי שימושית שיש ever. אני עושה פה טייטליין עם עיפרון שחור, בעצם צובעת את האזור מתחת לריסים, מעגלת טוב טוב את הריסים ומשתמשת במסקרה שאני כל כך אוהבת, זה ה-Extended Play של MAC. מסקרה מדהימה, עושה הרמה וליפטינג מטורף לריסים. היא לא ממש נותנת ווליום, אבל כן עושה הערכה, מרימה ומפרידה בצורה ממש ממש יפה. עכשיו שימו לב, אני כבר לא מפדרת את הפנים שלי גם, כי מאותה סיבה שהמייקאפ מדגיש כמטוטים גם הפודרה. אז אני בעצם הולכת לקבע את הכל עם הפלטה שלי, the no brainer. אז אני מקבעת את האזורים שאני רוצה את ההערה עם הגוון הזה, שבעצם נותן הערה, ואז אני עושה שילוב בעצם של כל שלושת הסמקים בפלטה, ואני מתה על השילוב פשוט של שלושתם, זה נותן לי מין שילוב שהוא קצת קל, קצת חם, אבל גם נותן את השימר של, הטופר, ובעצם עושה ככה את הסומק, ואת שאר הפנים בעצם אני מקבעת עם הקונטור ועם הברונזר, וככה אני בעצם כאילו מקבעת או מייבשת את הדביקות של הקונסילר, מבלי לגרום לפנים שלי לראות קייקים עם כל הפודרה. אז זו שיטה חדשה שאני כבר כמה חודשים מתאפרת ככה. הרבה אנשים שאלו אותי עם איזה מייקאפ אני בזמן האחרון, ואני באמת כבר לא עם מייקאפ. אחד הסיבות אגב שקניתי את המוצר הזה של שנל שהייתי בחול, שהוא כמו water tint, הוא כמו מים כזה, כי באמת אני מחפשת להכליל את המייקאפ שלי תמיד. לשפתיים אני הולכת להראות לכם שילוב מהמם, אני קודם מניחה את נלי על השפתיים. נלי זה גוון נוד, כל כך יפה, כל כך מחמיא לכולם, על בהירות כמוני הוא אפילו נראה קצת פיץ', אבל אם הטיפונת יותר קיה ממני, הוא פשוט הנוד המושלם. ומעל זה, כדי לתת קצת גוון וקצת עניין, אני שמה את הגלוס של מרי, אז פה אני מראה לכם את האודם, אבל אני לא אשתמש בו היום, רק את הצד של הגלוס. זה מין גוון, וואו, איך אני אגדיר את זה? אדום, לא, זה אפילו לא אדום, וואו, איך מגדיר את הצבע הזה? אין לי את המילים אפילו, תעזרו לי, תרשמו לי למטה בתגובות, איך אני אגדיר את הצבע הזה, כי זה לא ממש אדום, זה לא סגול, זה כאילו טבעי ברילישס כזה, אבל מעל נלי זה פשוט נראה נפלא, כי יש לי את הבסיס הנוד, שבעצם אותם לי את השפתיים, ואז אני מקבלת פשוט את הגוון המושלם של הגלוס. אז בגלל שאני עכשיו התאפרתי ועכשיו בוקר ויש לי עוד יום שלם עד שאני אגיע לארוחת החג בערב, אני צריכה להספיק לערוך ולעלות את הסרטון הזה עוד היום וללכת ולעשות סידורים לפני שיסגרו את כל החנויות, אז אני הולכת לשים מייקאפ סטינג ספרי, אבל זה ספציפית זה של קולה ויש פה SPF 30, אז that's cool. קניתי את המוצר הזה שהיינו בניו יורק בניו יורק או במונקו, אני כבר לא זוכרת איפה קניתי אותו, אבל לא משנה, אני הולכת לנסות אותו כי אני אף פעם לא יצא לי לנסות אותו. זה ממש מגניב שיש מוצרים כאלה עם SPF, זה מעולה לטאצ'אפים, זאת אומרת, תמיד שואלים אותי את השאלה, אם שמתי מקדם הגנה בבוקר ואז אני צריכה לעשות טאצ'אפ אבל בינתיים אני מאופרת, אז איך אני עושה עוד מקדם הגנה במהלך היום? אז מוצרים כאלה נהדרים, יש איזה ריח של קרם הגנה עכשיו שאני שמה את זה, אני ממש מריחה והוא מרגיש טיפון נדביק, אבל זה טוב כי זה נראה לי הולך ממש לקבע את האיפור. אז זה האיפור שלי להיום, אני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון ואני רוצה לאחל לכולם שנה טובה, מלאה בכיף והגשמה וסיפוק ואהבה, והכי חשוב המון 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 בריאות, ושהלוואי ששנה הבאה בראש השנה אנחנו כבר נגיד וואו איזה כיף שהקורונה מאחורינו ואפשר לחזור לחיים כמו שהיינו רגילים אליהם. אז באמת אני מאחלת לכם מכל הלב שיהיה לכם השנה הכי מתוקה שבעולם, ואנחנו כמובן ניפגש בסרטון הבא.
love you guys.